שלום לאלון, הלקוח שלנו המקסים, שאנחנו רוצים שיספר לכם מה הוא חווה לאורך כל הזמן הזה שהוא אצלנו בתא חמצן. אז ככה, התא חמצן בהתחלה שאתה נכנס, לי לפחות לא עושה כלום. אבל הרעיון היה להתמיד. וכשהמשכתי להתמיד ולהתמיד, פתאום ראיתי שהמוח שלי נפתח לרמות מטורפות. יש לי הרגשה שאני חושב היום, שנגיד המוח שלי הפעם 5% פתוח, היום הוא בסביבות 8-9% פתוח. וואו. אני לוקח, עושה דברים שתשבצים, סודוקו, המספרים מסתדרים לי מעצמם. דברים שהיה לי פעם לוקח רבע שעה, 20 דקות, לוקחים היום 4-5 דקות. החשיבה שלי, הזיכרון, האנרגיות שיש לי, הן מטורפות. אתה לא יודע איך להכיל את זה. אני הורדתי מ3 פעמים בשבוע ל2 פעמים, כי הרגשתי שזה too much בשבילי. וואו. אבל הקטע של התחזוקה של הפעמיים בשבוע עושה מדהים לגוף. פשוט עושה מדהים. אתה לא יודע מה לעשות עם כל הטוב שיש לך. כאילו, יש לך מוח שקיבלת כאילו במתנה. חשוב להגיד, אני היום מעל 60, אני בנובמבר יהיה בן 61, ואני מרגיש כמו בן 30 ומשהו. וואו. זה פשוט החשיבה, ההרגשה. האנרגיות. זה מטורף. אני יושן סדר גודל של 4.5-5 שעות בלילה, ואני מתפקד במשך היום בצורה מטורפת. איזה כיף לשמוע. תודה רבה לך, אלון.